Είστε εκεί. Είστε το παρελθόν. Α, και αυτό είναι για να μην ήταν αυτό που ήταν με τώρα. Σε τώρα ο Τσάλο θα πέσει. Η μεταφέρετε να κρίνω αν είσαι στούντεν τίτλε κτιβά για τη σέρε. Σελόν τόρνε. Η καβάτη πγήσα איתך. לבד. אני רואה שבאת עם כל ההוצאה. שאני אתחיל, אה? אין דראפט. אין לי מה לתת לכם, לא כתבתי כלום. גם הלכה המקדמה. אני יושבת כבר חצי שנה מול דף ריק. אתם חושבים שזה מכניס כסף? אז בואו אני אגיד לכם, זה לא. אבל אני לא דואגת לכם. אתם הוצאה גדולה? הספר הראשון שלי הכניס לכם מספיק כסף. אתם תהיו בסדר גמור. יש לי רק שברי רעיונות, חצאי משפטים, צללים של דמויות, זה לא... רציתי לספר לכם סיפור על ז'קוב. יהודי צעיר מאלג'יריה שמתגייס לצבא הצרפתי במלחמת העולם השנייה. זה אמור להיות סיפור קטן. על בחור צעיר, על החוויה שלו, על ההתמודדות עם מה שהחיים זימנו לו. רציתי לכתוב ספר שיכיל את המורכבות ותחושת הזהות בתוך הקולוניאליזם הצרפתי ועוד בזמן מלחמה. דורנל, העורך שלי כמעט עשה במכנסיים מרוב אושר, אה? חתמנו, קיבלתי מקדמה, ואין לי אותו. אין לי את ג'קוב. ניסיתי לחשוב על כל בחור צעיר שהכרתי. כן, אפילו על גבר שאהבתי. הוא לא שם, זה לא ג'קוב. ואני לא יכולה לכתוב את הסיפור אם לא מצאתי אותו. זהו. מה כבר יש לי? אני עכשיו אמרתי שאין לי כלום. הבנתי. אמרתי שהבנתי. למילה יש גם משמעות בפעם הראשונה, כן? זה הערב האחרון של ז'קוב בבית הוריו. מחר כבר יהיה חייל בצבא צרפת. הוא נכנס אל הבית וכמו מאיר את הדירה החשוכה. מניף את בנותיה של מדלן באוויר ומסתחרר עמה. הן צוחקות כמו שרק ילדות יודעות לצחוק. עם כל הגוף, בלי מעצור, בלי זהירות. בלי לדעת שהרגע הזה של האושר גם הוא ייגמר. מדלן מחייכת. הלוואי ואביאן היה קצת כמו ז'קוב, היא חושבת. לא. בינינו זה לא מה שהיא חושבת. המחשבה האמיתית שלה היא הלוואי וז'קוב היה אבא של הילדים שלה, מבינים, כן? מדלן נשואה לאברהם, אחיו הבכור. ז'קוב הוא הצעיר. זה מאוד משמעותי. כי ז'קוב הוא אחר. אני לא יודעת בדיוק איך, אבל הוא... הוא ז'קוב. אתם מבינים? אתם לא מבינים אותי. איך תבין? אני לא מבינה בעצמי. במשפחה הזאת, הגברים יוצאים בבוקר לעבודה, חוזרים בערב. אוכלים, שותים, נועמים, לא מדברים כמעט מילה. שתיינים אלימים, חושך. כולם מפחדים מהם. כולם נזהרים. חוץ מגבריה. הילד של מדלן ואברהם. וכך, אש בעיניים, שפתיים חשוקות, אגרופים קפוצים. כולו מתוח כמו קפיץ. לא ילד. מסתובב ברחובות, גונב, לא הולך לבית הספר. גבריאל לא אוהב להיות בבית. גבריאל שונא את אבא וסבא שלו. הם מענישים אותו, מכים אותו. הם יקו אותו הערב. הוא יגיע באיחור לארוחה. ברגע שייכנס, הגברים יגררו אותו למרתף. כולם מסביב לשולחן, יהיו חסרי אונים. מדלן, רשל, עם הבית, והבנות. מה הן כבר יכולות לעשות? הן כבר לא צוחקות. איש לא יתייצב בינו לבין הגברים האלה.
אפילו לא ז'קוב. הוא יחטוף. 20 הצלפות בחגורה על הגב. לא יבכה גבריאל, לא יצא מילה. רק עיניים רושפות, שפתיים חשוקות, אגרופים קפוצים. זה גבריאל. ברגע שידמם שם במרתף, הגברים ישנו, אולי ישתו משהו לכבוד ז'קוב, זה הערב האחרון שלו, מחר הוא מתגייס. אביב חיים יישב לידו ולא יוציא מילה. גם אם הוא יודע שזה הערב האחרון שלו עם בנו הצעיר, עדיין לא יכול היה לחשוב על משפט אחד לומר. זה חיים. גם אותו יש לי. זה מעט, אבל זה מספיק בשבילו. אבל בשביל ז'קוב זה לא מספיק. ואם אין לי את ז'קוב, אין לי כלום. אני צריכה למצוא אותו. אני צריכה לנסוע לשם. אני חייבת לנסוע לשם. כן, אין ברירה, זאת הדרך היחידה. אני לא יכולה לכתוב אותו כאן, כי הוא לא של צרפת. זה בחור מאלג'יר, ואני כמו מטומטמת, מסתובבת ברחובות פריז ולא מבינה למה אני לא מוצאת אותו. דורנל, אנחנו נהיה בקשר. אני אסע לאלג'יר. סורתי רונפה, רבני רונפה. פעם ראשונה שלי באלג'יר. היית בא? לא, אני לא. שמעתי עליה הרבה סיפורים, אבל אף פעם לא היית. נורא מוזר. אני מרגישה כאילו הגעתי למקום מוכר. כאילו הייתי בו אלף פעם, אולי אפילו מולדתי בו. זה קרה לך פעם? זה כאילו מעניין אם זה משהו נכון. לא, אני יכולה לשאול את הפסיכולוגית שלי, אבל אני כבר יודעת מה הייתה כזה. למה זה כל כך חשוב? רוצה שנדבר על זה? בואי נדבר. בואי, לא. אנחנו עוד משלמות על זה. זה מה שז'קוב היה עושה. כן, הוא היה... מספר סיפורים משעשעים, או מחכה את חבריו לספסל הלימודים. כן, כן, כן. הוא היה עושה את זה כדי לסלק תחושות פחד מהבית, מאז שעזב.
האווירה בבית עוד יותר קשה, בלתי נסבלת אפילו, לכולם. לילדים, לגברים, למדלן המסכנה שמתגעגעת אליו יותר מאשר הייתה מוכנה להודות, אבל יותר מכולם, לרשל אמו. כל היום היא דואגת, כל הלילה היא מתגעגעת, היא רק מחכה שהגברים יצאו בבוקר לעבודה כדי שתוכל לשלוח את גבריאל, להדליק את הרד, לחפש תחנה, להקשיב. גבריאל, גבריאל, בוא תדליק את הרדיו, תחפש איפה יש דיבורים על המלחמה. אולי יזכירו את ג'קו, או מהפייסבוק, לא, אל תפחד, הם כבר בעבודה הם לא יעשו לך כלום. מי, מי יש, מי? Voyons, que l'honneur des Français. Clignant trou, le plaçant ton jeu, c'est pas sage, entrée honnête. Quatre-nous, le mensonge en sang, jeu, c'est Ryanine. Mon jeu de l'aise, on suit le train d'ici, molédette. Macron, le parc d'Iborine, Bnechaï. Ce pour jeu, le mensonge en sang, entrée ici, les Armia, Chnia, je la générale de la terre de Tanini, sauver la petite chronote. היה ז'קוב מלכי, הוא האמיץ היפה והחכם מכולם. שלמה טוב, הוא אוכל על אף שהוא מתגעגע לאמו ולבישולים שלה. הוא ישן טוב בלילה, למרות שחסרה לו השמיכה הכחולה האהובה עליו. ז'קוב אהוב על חבריו לפלוגה וכולם נחמדים אליו. המפקדים מעריכים ומכבדים אותו משום שהוא ילד מחונך, רואים שגדל בבית טוב, ומשום שהוא מתאים לשיר בצרפתית רהוטה בשיריה של אדית פיאף. זה לשכת גיוס? אני רשל מלכי, וזה הבן שלי, ז'קוב מלכי. חלפו כמעט חודשיים מאז שהתגייס לצבא שלכם בעזה. הבן של גברת דוקן כבר קיבל חופשה. ועכשיו, ראיתי את הבן של גברת רוסת עולה בכביש לכיוון הבית שלה. וז'קוב שלי, מה איתו? קיבלתי רק מכתב, בלי כתובת, בלי כלום. בכל משפט שני, מחוק בתוש החור. שר ממו. סוף סוף מצאתי את הרגעים לשבת ולכתוב לך. הגענו ל... מחוק? אנחנו במורל גבוה, כי מחר אנחנו יוצאים ל... מחוק. הלוואי והיה לי את ה... מחוק. שכל כך חסר לי. בינתיים מנשק כל אחד ואחד מכם געגועים עזים, ז'קו. מי בכלל קורא לי את המכתבים? מי מוחק אותם? איך אני יכולה לדעת מה יצריף אם הכל מחוק, כן? לפני חודשיים התייצב כאן בריא ושלם. נתתי לכם ילד טוב, את הכי טוב שלי. איפה הוא? תוגרות? את בטוחה מדמואזל? בסיס צבאי תוגרות? אפק תבדקי עוד פעם. מרסי, מרסי, תוגרות, מרסי. חיים? חיים! אכלת? שתית? צריך ממני עוד משהו? אני? לא, הייתי בלשכת גיוס. המדמואזל שם אמרה שז'קוב שלנו בטוב. אז אני רוצה לנסוע לז'קוב לראות אותו. אוקיי, אמרתי לה, אמרתי לה. ז'קוב מלכי ומתי התגייס? גם את המכתב הראתי לה. אז היא אמרה שהוא בטובות. איזה סיבה יש לה לשקר? טוב, אני לא, אין על מה לבקר, אני החלטתי וזהו, אני נוסעת! אני אקח רכבת! מה אכפת לי מהאנשים יגידו? אני לא פוחדת, לא יקרה לי כלום. אישה בגילי, לא צריכה לפחד ממה שיקרה לה. אולי רק במה שלא יקרה. מדלן! מדלן! תוציא את כל מה שיש לנו בארונות. קחי אניס, מונטקאו, עוגיות סולת, נשאר ספרייט.
תשימי, תשימי. רקיקי קרוקט, ממולאים, צינצל גדולה של ספרזל, דובלט, רוע, ונענה, וחובס, ונענה, תשכחי נענה. שימי הכל בתי. עלי, פיט, פיט בתי. זה בשביל ז'קוב, אני נוסעת לז'קוב, מה? עלי, עלי. אני הורסת לך הכל, ראשי. לא יספיק לך תיק אחד. תסתדרים שניים ברכבת. בסדר, בסדר, תיק אחד. אישה לבד ברכבת, יאוולי. לא, אין לה אלוהים זאת. כשזה נוגע לז'קוב, שום דבר לא יעצור אותה. הלוואי עליי. הלוואי הייתי יכולה לעמוד ככה מול אברהם, בעלי, להגן על הבן שלי גבריאל מהמכות שלו. תעזור לאלוהים. תעזור לה שתמצא אותו, שתראה אותו ולו לרגע אחד. הבית לא אותו דבר בלעדיו. מון דיו, מון דיו, תחזיר לי את ג'קוב שלי. אני כל כך גם מתגעגעת אליו, תחזיר לי את ג'קוב שלי. הבנות מתגעגעות אליו, וגם גבריאל. הוא היחידי שחייך אליו ושר. איך הוא שר, ז'קוב, מדלג בקלילות במדרגות ומדקלים שייך רמון וסלים הללי. כל הדלתות נפתחות. למוני לירר ומני, גלו לי ושעש בכפי. זהו בני, זהו בני, היי ז'קוב. כל הבניין חיוכים. כן, ואת כל המילים הוא יודע בכל השפות. כן, באנגלית, בערבית, בצרפתית. כן, נשאר עדית איתו תמיד עדית. שמישהו יסביר לי. איך אפשר להיעלם ככה מהחיים ולמה? מדלן! את מוכן? עם מי את מדברת? מה את חולבת? עלי פי, פי את מדלן. מס? מס? הריח שלך עוד פה, ז'קוב. בדע על אחר. תרזע עליך. אני יודעת, כי אני אימא שלו. הוא לא אוהב שחיים
יש מחשבות של בת שלך. נכון, אני רוצה לדעת. ועדיין, מחשבות שלך, אחד יכול לקחת אותם ממך. זה ז'קוב שלי, מספיק. זה ז'קוב שלי! יאללה, שוב את זה, שאני לא תנת לך. מרצוני, אני מחפשת את ז'קוב מלכי מקוסטנטין. שיער שתני וקול של מלאך. יש לו פה, פה על הקרקפת, צלקת בצד שמאל. לא, לא, לא מפה. כשהוא היה קטן, הוא נפצע מפינת השולחן. ירד המון דם. כן, ראש זה איבר שמדמם בלי סוף. אני יודעת, ארבעה בנים גידלתי. סג'ד חביבי, אני מחפשת את ז'קוב מלכי מקוסטנטין. כן, הגיע לפה לפני חודשיים. הוא חייל בצבא של צרפת. בשביל המדהים הוא מספיק צרפתי כנראה. מדמוזל בלשכת גיוס אמרה לי שהוא בתוגרות. פה זה תוגרות? אז אני במקום הנכון. אז אני הלוטנט אמר לי תיכנסי. אתה לוטנט. איך את לוטנטי פני? אני לא מבינה, אני לא יודעת. אני מחפשת את ז'קוב מלכי. יצא ב-22 ביוני, ב-9 בבוקר. מאז לא ראיתי אותו. אני מתגעגעת לו. מס, אני פה, לא זזה. הנה, הנה, לא יפריע. מצאת אותו? הוא לא פה? אז איפה הוא? מחנה צבאי אומל. כמו תיכון אומל. הוא למד בתיכון אומל. זה טוב, זה טוב. תמיד היו לו ציונים טובים, תמיד בין המצטיינים. אפילו שהפסיד שנתיים שסילקו אותו מהבית ספר. לא, לוטנט. הוא לא עשה שום דבר רע. תמיד הילד טוב. ואנחנו יהודים, לוטנט. ב-41 קבעתם שיהודי אלג'יריה הם לא אזרחי צרפת. המורה שלכם נכנס לכיתה של הילדים הקטנים ואמר להם, אלה ההוראות. מהיום ילדים יהודים לא יכולים ללמוד יותר במוסדות שלנו. אני זוכרת, ז'קוב שלי רץ הביתה, זוג עיניים ככה פתח, אמר לי, ממו, איך נלמד ככה? והוא למד, לבד, בבית, הוא למד. ומה למדת? אני נוסעת לאומה. זה טוב, זה סימן טוב. Gracias.
אני מחפשת את ג'קוב מלכי מקוסטנטין. גדוד? מאיפה אני יודעת איזה גדוד? הוא הגיע לפה לפני חודשיים. אני מבקשת לראות את הבן שלי, ג'קוב מלכי מקוסטנטין. זה הכל. אם צריך לחכות, אני אחכה. אני לא רוצה להפריע לו בזמן אימון של חיילים. מסי, אני פה. הנה, אני לא מפריעה. לא, לא, לא נושמת. אני פה. מפריעה? לא, היא לא מפריעה. מפריעה גם פה. לא, אני לא מפריעה. אני לא מפריעה. מון אמור ז'קוב, אם תדע איזה הפתעה אני מכינה לך, שירי. מכינה לך פה שולחן שבת. הנה, אופיס, מון אמור. כל מה שאתה אוהב, מופיס. היי, ז'קוב שלי, אתה לא יודע איך צעקתי פה על כל הקצינים. לך תביא, לך תסתכל, לך... לא, לא צעקתי, אני ביקשתי יפה. אתה מכיר את אמא שלך, מה נעשה? הנה מופיס, רק תבוא, אף אחד לא נגע, זה רק שלך תעבוד. מצאת אותו? הוא לא פה. אז איפה הוא? בפרובנס. אז הוא ממש במלחמה. לא, לא, אני לא, אני לא בוכה, אני גאה בו, הוא נלחם למען המולדת, זה לא אחר. יא, יא, תהיה מופיס, בוא, אל תלך, בוא, בוא, תיתן פה לחיילים את האוכל הזה, לפחות אם לא ז'קוב, אז שמישהו אחר ייהנה. רגע, אל תלך, בוא, תן להם פה את הכל. דובלה, דרועה, ספרזל ונענה. תיתן לכולם. אני בסדר גמור? לא, לא, אני בסדר, אני בסדר גמור. איך האמריקאים אומרים, מיס הפרוסס? מה שלום ז'קוב? לא כל כך טוב. כבר כמעט מצאתי אותו ואז הוא שוב נעלם. לא, דורנל, רגע, אבל חשבתי על דברים מעניינים אחרים בדרך. מדלן, בזמן שז'קוב נלחם מעבר לים, מדלן ילדה תאומות יפות ובריאות בבית החולים. לא בריאות, בסמה, לא. אחת מתה בלידה, השנייה הוציאה את נשמתה בבכי בחודשים הראשונים של חייה. היא לא מפסיקה לבכות, דוקטור. אני לא יודעת מה לעשות. אני חשבתי שאולי החלב שלי לא טוב בשבילה, אבל... בשביל ג'ינט שלי, שום דבר לא עוזר. היא לא אוכלת, היא לא ישנה, והיא רק בוכה. בכל מקום. על המיטה, על ההריסה, עליי, על המזרון. בכל מקום, דוקטור, בכל מקום. מה? אתה בטוח? אפק, תבדוק עוד פעם. מה פתית פי? מרסי, דוקטור. אברהם, לילדה יש גידול בראש. הרופא אומר שהיא לא תוכל להמשיך לחיות ככה. הוא צריך לקחת אותה לעיר הגדולה, שם יש רופא שיפתח לה את הראש במיוחד ויוציא את הגידול שמוציא אותה מדעתה. אנחנו נשאיר את הילדים שלך וניסה, אברהם. אין מה לבדוק. ג-
וגם קניתי כרטיסים לאוטובוס. לצאת בשלום, לחזור בשלום. אברהם, בבקשה, בוא, אין זמן. אפשר להבין מה הם אומרים. לכל הכוח בידיים שלהם יכולים להרדים בן אדם ואז יאווה לי לכתדם. הם יכולים לפתוח ראש של בן אדם ולעשות כל מיני תרגילים, כל מיני ניסויים. בידיים שלהם אני צריכה לשים אותך בפי. עוד לא 6 חודשים. את הגרון כבר הוצאת. איך עוד יש לך כוח לפקוט? אני לא יודעת. רופא אחד יביט בה ויענה. יהיה משהו במבט הזה שלו, שיבין את הסבל שלה. כך לפחות היא תרגיש. אחר כך הוא ידבר ברעיתות כאדם מלומד. משהו בחיתוך הדיבור שלו יזכיר לה את ג'קוב. היא תפתח בו ותמסור לו את התינוקת. כן, לפעמים זה כל מה שצריך. רגע אחד קטן של הבנה, מותר שיחב לך, לכאב שלך יש מקום בעולם. רגע אחד קטן של חמלה, הילדה לא תיסות. תמות על שולחן הלמות. لا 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 ما تبكي لا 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 ما تبكي لا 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 ما تبكي لا لا אברהם יקבל את הבשורה וילך. ישיר שם את אשתו לבד וילך. תלך אברהם לכל הרוחות. לא אכפת לי ממך בכלל אברהם, באמת שלא אכפת. תלך תשתה שתתפגר. גם ככה אני לבד בעולם. הייתי צריכה להקפיד יותר שהייתי בהיריון. אולי הייתי צריכה לאכול יותר ביצים. אולי לא הייתי צריכה לרוץ ככה במדרגות עם קמי. אבל אני לא רציתי שיטה אחר לבית ספר שוב. אולי הייתי צריכה לקחת אותה בזמן. אבל חשבתי שזה גזי. שזה יעבור, שזה יעבור. לא, לא, לא. אני אחזור לילדים שלי. כן, כן, הילדים שלי צריכים אותי, כן. פני, קמי, גבריאל, הוא לא ייגע בו יותר. אני אשמור לילדים שלי מכל רע, והם ישמרו עליי מצער, כן. אני אחזור לקוסטנטין, לרשל, אני אחזור לז'קוב. אולי ז'קוב כבר חזר במלחמה, כן, אנחנו נגדל את הילדים ביחד, כן. אני לא רוצה לשמוע. יצאו מהבית שלי. אני לא רוצה לשמוע. ז'קוב! אה
הבן שלי מת בעת מילוי תפקידו. איזה תפקיד? למען המולדת? איזה מולדת? הגוף של הילד שלי קבר בצרפת משום שהקרבות עדיין נמשכים. בלעדיו. אז למה היה צריך אותו כל כך אם ממשיכים גם בלעדיו? דורנל? דורנל, אני סיימתי פה. אני חוזרת לצרפת. לא, לא, אני עדיין לא בפריז. דורנל, בבקשה, עוד תחנה אחת. אני חייבת לנסוע לתן. זה כפר בפרובנס. גדוד הרובעים האלג'יראים הראשון הסתער שם על הגבעות, על הגרמנים. ברור שעל הגרמנים. מה יש להסתער על גבעות בלי גרמנים? רק על הגרמנים. אתה פה, ז'קוב? מי שוכל פה מתחת לאדמה? אדמון בילו? שילמון סטייר? סימון? כולם צרפתים. זה מצבות לחיילים צרפתים. מי צריך מצבות? גם ככה החייל, כשהוא חייל, הוא רק מספר אישי. בלי שם משפחה. גבר. כבר לא הילד של אמא שלו. לא. לא אתן לך למות ככה, ז'קוב. לפני שהאיברים שלך יתפזרו על הגבעות של פרובנס, אני אפזר אותם על גבעות של אישה. תהיה אישה בודדה ומשונה. אחת כזאת שאיש לא מבחין בה. איש לא יבחין בה. מלבד ז'קוב. והיא תבחין בו, כי בז'קוב אפשר שלא להבחין. חייל שאפילו עייפות והלכלוך של המלחמה לא לקחו ממנו את היופי שלו, את התמימות בעיניים, את הפעמונים האלה בגרון. אפשר יפה, חייל. אפשר סיגריה. אמריקאיות, נכון? חיילים תמיד מעשנים דברים מעניינים. אני לואיס, אבל השם האמיתי שלי הוא לאה. אבל לא קוראים לי פה ככה. אסור שידעו, בטח לא פה. אתה מזכיר לי את אחי, אתה יודע. אתה יהודי, נכון? ידעתי. אתה מזכיר לי את אחי, לא רק במראה, גם בתנועות של הגוף. הוא לא פה. אני לא תפור, אני פה לבד. מאיפה אתה, חייל? איך קוראים לך, אתה בכלל? ז'קוב. הרגת הרבה גרמנים. מהרופא שלך.
מצאתי אותו. מצאתי את החתיכה האחרונה. כן. האמת שהיה לי אותו כל הזמן. אבל רק עכשיו, דורנל, רק עכשיו אני יכולה לספר את זה. אתה מבין, דורנל? רק במקום שהמציאות מפסיקה, האומנות יכולה להתחיל לחיות. כן. זה לא סיפור על חיילים, אימפריאליזם ומלחמה, לא. הסיפור של המשפחה שלי. אני הבת של קמי. סבתא שלי, אתה מגיעים? הדוד של אמא שלי היה ז'קו. הוא לא רשום בשום מקום. כאילו כלום, כאילו לא היה. מה יכול להשאיר אחריו ילד בן 18 שמת במלחמה? איזה סימנים מספיק להשאיר בעולם? אני אתן לו חיים. אני אקרא בשם שלו פעמיים. ז'קוב, ז'קוב. כמו תפילה, כמו כמיהה, כמו שיר געגוע, כמו הרוח בין הקשרים של קוסטנטין. רגע מלטפת, רגע מטלטלת. עכשיו שמצאתי אותו, הוא ילך איתי לכל מקום. הוא יהיה כל מה שיכול היה להיות, ולא היה. הוא יהיה רגע של חמלה, וצחוק של ילדים ומוסיקה. הוא יהיה האור בקצה החשיכה. אני אשמור על האור הזה שלא יחמה. הרי אין באמת דבר כזה. חשיך. האישה שכתבה את הספר הזה, ז'קוב ז'קוב, ולרי זנתי. יש לי, כן, ו... קראתי את הספר ורדפתי אחריה. שנים כדי להגיע למקום הזה, ואז תמר לוין המחיזה, ואז איתי פלאוט, EBM, וואי, וז'אן דוד אברמוביץ, אז דוד יואר, ותמר אור, אז אתם תמורה, ואבי ולוי מוזיקה, ותודה רבה לכם, ותודה לך. תודה רבה.